אנחנו קמים לקול של אזעקה. משהו שאנחנו מכירים בשעה 6:30 בבוקר. משהו שאנחנו מכירים, לא מופתעים. אנחנו קרובים לעוטף. אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, ואנחנו עושים, נכנסים לממ"ד, ממתינים מה שאנחנו רגילים, את הזמן שלנו, להישאר. בבית נמצא איתמר, הבן שלי שהגיע מחופשה אחרי שסיים קורס קצינים חי"ר, הוא חייל בסיירת נחל, עורב, והוא הגיע לחופשה. הבת זוג שלו איתנו, שתי אחיותיו ואני. אבא שלי תמר נמצא בבית הכנסת, הוא בעל קורא, הוא קורא ספרי תורה בשבת, קורא ספרי תורה בבתי הכנסת, והוא נמצא בתפילה כהרגלנו, ומיד אחר כך יריות. ביריות איתמר כבר אומר לאמא, זה לא פלילי, זה לא איזה שכן רב עם מישהו או קרה פה משהו. זה ביטחוני, ואמרתי לך, אתה יודע, הוא אומר לי, לפי הקול של הנשקים. זה נשקים של צבא. וצבא לא, כאילו, לא היה מספיק זמן בכלל לדבר על זה, הוא ישר רץ לחדר, ולקח את הנשק שלו, והוא רץ לכיוון הדלת, ואנחנו בעקבותיו, ואני פותחת את השער, והוא יוצא, והוא לא מדבר, ורק רץ. רץ לכיוון היריות, ואני מברכת אותו בברכה, ותלך ותעשה את התפקיד שלך, ומחזקת אותו, וכן, אתה צריך, בטח, כאילו, תלך. אני שולחת את הילד שלי למקום שאני יודעת, אפילו לא חושבת על זה אם הוא יחזור. אני יודעת לאן הוא הולך, אבל אני לא יודעת אם הוא יחזור. ולא חושבת על זה. אני אומרת לבת שלי, מיטב אני הולכת לנעול נעליים, ואני הולכת אחרי תמר. אז נעלתי נעלי ספורט, אני רגילה להסתובב בבית עם נעלי בית, יכלתי לרוץ בהחלט עם נעלי בית, אבל אני לא יודעת למה הכנתי את עצמי, כאילו גם אני מצטיידת. נעלתי נעלי ספורט, שאולי אני נועלת אותם אחת אם בכלל, ומיטב, ואני יוצאת עם פיג'מה, שהקמתי איתה, בלי חזייה, פשוט גם אני מסתערת אחריו. ומיטב והבת שלי מצטרפת אליי, ואנחנו רצות אחריו, ואז הוא כבר נעלם לנו, אנחנו כבר לא רואים אותו על הכביש הראשי, אבל אנחנו רצות ברחוב המקביל בין הבתים, אנחנו פשוט נכנסים לשם ומתחילות לרוץ, ואני רצה, ואני לא כזאת אישה בריאה, ואני פוגשת בן אדם שיוצא מאיזה סמטה עם אקדח, ואני אומרת לו, תקשיב, תביא לי את הרכב שלי, הוא נמצא פה, יש פצועים. הוא משתף איתי פעולה, תוך כדי מיטב, הבת שלי שומעת את הקול שלי שאני צועקת, יוצאת מהבית ורצה איתו, כדי לעזור לו להביא את הקוד של האוטו, ומה האוטו, ואת המפתח. היא זרזה את העניינים, ובאמת הוא בא, אסף אותי, הגענו לכיכר. בכיכר אני מחכה שיוציאו פצועים, והפצוע הראשון שמוציאים לי, זה איתמר. הוא מסתכל, כאילו, הוא רואה שזה אמא שלו, והוא אומר, אמא, מה את עושה פה? ואמרתי לו, באתי לקחת פצועים, ובוא נעלה לאוטו, תעלו אותו לאוטו, תעלו את הפצועים. הם יושבים על כולם יושבים באוטו, ואני נוסעת למד"א. ככה חינכתי 4 לוחמים, לאהוב את המדינה, וללכת להיות לוחמים. לא כי רציתי שיביאו לי את הסיכת הלוחם, כי אני רציתי שיבינו שזאת המדינה שלהם, שצריך להילחם עליה. אנחנו לא קיבלנו אותה, אבל אנחנו לא, כאילו, צריכים להצדיק את זה שאנחנו פה לצערנו. כי אין לנו ארץ אחרת, אני כל הזמן אומרת להם. הם היו בפולין, כל הילדים היו בפולין. הם הבינו מה המשמעות של העם היהודי, הם הבינו את מה שעברנו. כולם לא ויתרתי, ואנחנו לא אנשים עם בעלי אמצעים, בעלי ממון. ואני התאמצתי שכל ילד שלי, וזה 6 ילדים, זה שנה אחרי שנה, וזה לא מעט כסף, לצאת לפולין, לצאת מהמקום הבטוח, מהמקום המוכר והידוע ישראל, ולראות מה חווינו שם, ולהרגיש את זה, כדי לחזור
עם אהבת מולדת, והם עושים את זה לפני השירות, עם אהבת מולדת, את הקשר לזהות שלך היהודית, כאילו מאוד רציתי שהם ידעו את כל הדברים האלה וירגישו את זה,